אנחנו עוברים עכשיו לסגן אלוף ירון בוסקילה מהביטחוניסטים, שלום לך. שלום גם לכם, צהריים טובים. צהריים טובים. אולי לפני שנצלול לשאלות פרשניות, תן לנו סקירה קצרה, ביטחוניסטית, על הגזרה הדרומית והגזרה הצפונית. למי שלא עוקב כל יום אחרי החדשות, אני מוכרח להודות שגם אני ביניהם, זה פשוט אי אפשר לקרוא היום חדשות, אבל תן לנו דוח מצב. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. אנחנו מתמודדים היום עם הרבה מאוד פייק, והרפואה תבוא מהערוצים העצמאיים. רק הם יגידו את האמת, לכן אני מתראיינת בערוץ טוב. ערוצים אחרים טוענים שאנחנו הזויים, קונספירטורים. חבר'ה, קראתם את כתב האישום, חשפתי לכם את כתב האישום. תמשיכו לחשוף את הדברים האמיתיים, בלי צנזורה. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אם אזרחי מדינת ישראל, הפטריוטים שאוהבים את המדינה, ייתנו לנבחרי הציבור שלהם את התחושה שערוץ טוב, ערוץ 14 וגלי ישראל הם כלי הביטוי האמיתי שלהם, בסופו של דבר גם חברי הכנסת יבינו שזהו הנתיב שבאמצעותו הם אמורים לפנות אל הציבור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. אז האזרחים צריכים להקשיב לערוץ טוב ולערוצים שפויים שלא לוקחים חלק במיצג הנוראי הזה של תעמולה תבוסנית בזמן מלחמה. דווקא זה שכל כך תוקפים את הערוץ הזה, זה סימן טוב, סימן שהוא מתחיל להיות משמעותי. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. טוב, למעשה ברוב רצועת עזה אנחנו נמצאים בשלב שאנחנו מכנים אותו בשפה הצבאית העמקת ההישג. אני מבדל כרגע את רפיח ותכף אני אדבר על רפיח, אבל כמו שכולם יודעים, אנחנו יצאנו למלחמה, תקפנו דרך האזור הצפוני של רצועת עזה ודרך מרכז הרצועה, וחזרנו פעם אחר פעם לאותם אזורים, מכיוון שלאחר ששברנו את ההגנה הסדורה של החמאס, אנחנו כרגע מעמיקים את ההישגים שלנו אל מול תשתיות הטרור, ואל מול פעילי טרור, חלקם בדרג הבכיר, הבינוני וכן הלאה, וגם כאלה שנקראים בפי הצבא פעילי נילי, נצח ישראל לא ישקר, אנשים שבעצם תייגנו אותם וסימנו אותם כאלה שלקחו חלק בטבח הנוראי של 7 באוקטובר, וגם אותם אנחנו פועלים כל הזמן כדי להגיע אליהם ולחסל אותם. ברפיח לעומת זאת, זה אזור שעדיין לא נכנסנו אליו, ולכן שם נמצאת עדיין חטיבת חמאס שלמה, חטיבת רפיח, יחד עם שרידים כאלו ואחרים של פעילי טרור מאזור מרכז הרצועה, חלק מהצפון, והיום אנחנו בעיקר עוסקים בלחשוף את כל המנהרות שחוצות מרצועת עזה לכיוון מצרים, יש עשרות כאלה, מאוד מאוד משמעותיות. רגע, מה זאת אומרת, מה זה לא נכנסנו לרפיח? כל הדיבורים על לחימה בתוך רפיח, מה זאת אומרת לא נכנסנו לרפיח? כרגע אנחנו נמצאים בעיקר בפאתים של רפיח, המזרחיים, הדרומיים והמערביים, עדיין לא נכנסנו למרכז רפיח, יש לזה סיבות שונות, אני יכול להעריך מדוע עדיין לא עשינו זאת, אני בעיקר מדבר בדרג המדיני, כי ברגע שהדרג המדיני נותן לדרג הצבאי את ההנחיה לעשות זאת, הדרג הצבאי יפעל ברפיח. ולכן עדיין לא נכנסנו למרכז רפיח, ואנחנו מבינים ששם כנראה, גם כמו שאמר דובר צה"ל בעצמו, נמצאים כנראה חטופים רבים, וגם נמצאים בחירי חמאס, וגם חטיבת החמאס, כפי שציינתי. ולכן אני חושב שנקודת ההכרעה תהיה ברפיח, למרות שגם כשאתה מכריע, כשאנחנו מדברים על טרור, זה לא אומר שסיימת לטפל בכל גופי ההתנגדות, וזה אירוע שיכול לקחת עוד זמן רב, רק כדי להזכיר או לעשות איזושהי הגבלה, שפעלנו בחומת מגן ב-2002, רק ב-2007 הגענו להסכם המבוקשים, הסכם קנייה של הטרור, אבל זה דרש מאיתנו מאמץ, מתמשך, עם אורך רוח, פעילות כמעט על בסיס לילי, עד שב-2007 הגענו להסכם המבוקשים, שזכריה אוזביידי, ראש ארגון טרור, הפך להיות ממפקד של ארגון טרור למנהל תיאטרון. זה לא קרה בגלל שהוא פתאום הפך להיות ציוני נלהב, זה קרה בעקבות זה שהוא כבר הבין שאין תוחלת להמשך המאמצים שלו, אלא שלצערי מה שעשינו לאחר מכן, ואני מקווה שלא נעשה את זה ברצועת עזה, ברגע שהגיע השקט, אז החלטנו להעביר את השקט הזה
לרשות הפלסטינית, שכמובן ללא רצון ולא יכולת לדאוג שלישראל יש שקט. האם לפי דעתך הפעולה הצבאית של צה"ל, שכוחות צה"ל מבצעים עכשיו בעיקר סביב רפיח, האם היא נמצאת, האם הם פועלים בצורה שמבחינה צבאית מקצועית היא הקצב הנכון, או שהאם הדרג המדיני עוצר אותה מהתקדמות בגלל שיקולים אחרים? תראה, קודם כל מבחינה צבאית טהורה, זה בכלל לא הקצב הנכון. זאת אומרת, אם היינו מביאים את כל יכולות של צה"ל, כל המסה והיכולות של צה"ל לידי ביטוי באופן נקי לתוך המלחמה הזאת כבר הייתה מסתיימת, לפחות החלק הכבד שבה, הייתה כבר מסתיימת מזמן. אבל בתוך מערכות האילוצים שהדרג המדיני חי בהם, לחצים מארצות הברית, לחצים ממצרים, בכלל מערכת לחצים בינלאומית וגם פנימית, כמו שכולנו, לצערי, כולנו רואים ושומעים, בין אם זה מערכות לחצים אזרחיות, ובין אם זה מערכות לחצים פנימיות בתוך הממשלה, המלחמה הזאת קצת נמרחת ונמתחת, הדבר הזה יוצר שחיקה גדולה בקרב הלוחמים, ואני אומר לך כמי שבאמת פוגש לוחמים כמעט על בסיס יומי, כי אני עדיין משמש במילואים כקצין אג"ם אוגדת עזה, וגם מפקדים, אף אחד לא שחוק בגלל שהלחימה קשה לו להילחם, או שאין לו מוטיבציה להמשיך ולהילחם, אלא מכיוון שיש תחושה שאנחנו עומדים במקום, ואף אחד לא רוצה לחזור לאותו מקום ולעמוד בו, ולא להתקדם. הצבא, הלוחמים, המפקדים, כל הדרגים, לפחות דרג הביניים, אפילו, אני חושב גם אחרי חלק מהדרג הבכיר, לפחות מי שאני נתקל בו, מאלוף פיקוד דרום ומטה, רוצים להתקדם ולהכריע, ולהשיג הישגים משמעותיים. כשאנחנו לא עושים את זה, זה בהחלט יוצר שחיקה, ולכן כן, המלחמה ארוכה מדי, היא לוקחת בחשבון הרבה מאוד אילוצים, חלקם לדעתי זה אילוצים שלא צריך להתחשב בהם במלחמה, אבל זה המצב כפי שאני יכול לתאר אותו. בעצם מה שאתה אומר במילים אחרות, זה שהלחצים הבינלאומיים ולחצים פוליטיים, בסופו של דבר עולים לנו בעבדות של חיילים, בפציעות, במחיר כבד שאנחנו משלמים, שאם היינו עושים את ההחלטות יותר מבחינה צבאית נקייה, אז לא היינו במצב שאנחנו נמצאים היום. חד משמעית כן, זה פשוט, בכל שאתה נמצא יותר, אתה יותר סטטי, הטרור הרבה יותר נוח לו לפעול נגד גוף צבאי כבד וגדול כשהוא עומד והוא לא כשנמצא בתנועה. כשהגוף הגדול הזה נמצא בתנועה, נמצא בהתקדמות, אז הרבה יותר קל לו לפגוע באויב, הוא מביא את העוצמות שלו לידי ביטוי, ולמעשה הוא לא מאפשר לטרור לייצר בעצם את ההתאמות הנדרשות אל מול המקומות שכוחותינו עומדים בהם. לטרור הכי נוח לראות כוח צבאי עומד במקום, ללמוד אותו ואז ולפגוע בו. כשאנחנו נמצאים בהתקדמות ומפעילים אש, האם יש תחומים שבתוך הלחימה בעזה, מאז שצה"ל שם קצת אחרי 7 באוקטובר, שאתה אומר, שמה צה"ל עשה עבודה שהיא הצלחה לטווח ארוך, פה ניצחנו, חיסלנו דבר מסוים ולא חוזרים אחורה, או שהכל זה הלוך וחזור, יוצאים ממקום, המחבלים חוזרים. איפה אתה רואה, האם יש הצלחות שהן הצלחות ברורות, שיש להן משמעות לאורך זמן? תראה, יש הצלחות שצריך כל הזמן לשמר אותן, זה חלק מהלחימה מול טרור, ויש דברים שהשגנו כבר בשלב הראשוני, וצריך לדאוג שבעניין הזה לא נחזיר את המציאות למצב הקודם. מה השגנו בשלב הראשוני? חישפנו קילומטר מהגדר פנימה, ולמעשה זה אזור שהוא אמור להיות אזור שהוא סטרילי, לא אמורות להיות שם תשתיות, לא של חקלאות ולא של בנייה, תשתיות אזרחיות לכאורה ששימשו את ארגוני הטרור, ולמעשה אם אנחנו נקפיד לשמור על השטח הזה נקי בצורה אמיתית, ולא נאפשר להם להיכנס ולפעול באזור הזה, זה ישרת אותנו לטווח הארוך. בכל יתר המקומות אנחנו נצטרך, כמו ביהודה ושומרון, לשמר חיכוך כל הזמן. אגב, כל חיכוך גם יוצר מודיעין, זה כלל. במקום שאתה לא נמצא בחיכוך, גם אין לך מודיעין, אתה לא מגיע לחיכוך עם האויב, אתה לא עוצר אותו, אתה לא חוקר אותו, אתה לא מגיע לתשתיות שלו ומוצאים משם חומרים
שאתה יכול ללמוד מהם על האויב, ולכן אנחנו נצטרך לשמר כל הזמן חיכוך הזה ייצר מודיעין, והמודיעין הזה ייצר פעולה וחיכוך נוסף, עד להשמדת הטרור. אני אומר שוב, זה אפשרי, כל מי שאומר שזה בלתי אפשרי לנצח את הטרור, זה פשוט לא נכון, זה פשוט דורש עקביות עד להכרעה. אני פה קצת משתף את הצופים שלנו, שואל גיא, אולי זה הזמן להכריז על רצועת ביטחון צבאית ולקחת שליטה צבאית על המקום, שלא לדבר על, שמענו כבר כאלה שמציעים כמובן התיישבות יהודית, אבל בוא נדבר קודם כל על שליטה צבאית מלאה, על ממשל צבאי במקום. מה הגישה שלך בזה? אני חושב שביום, נקרא לזה, ביום שאחרי המלחמה, אני לא יודע איזה יום זה, איך נוקבים את ביום הזה, אבל לדעתי לפחות מיד אחרי שמסיימים את רפיח עם עוד מספר פעולות, נצטרך לסיים שם, אנחנו נהיה חייבים לייצר ממשל צבאי, שהוא למעשה מסדרון לקראת ממשל אחר שינהל את הרצועה, לפחות בפן האזרחי, עם שמירת היכולת הצבאית לאורך זמן בתוך רצועת עזה, גם אם זה אומר למשך שנים ארוכות, כפי שאנחנו עושים ביהודה ושומרון. אני חושב שכרגע, כדי לייצר מנהיגות מקומית, צריך שיעבור פרק זמן, שהאנשים, הקבוצות המקומיות או בעלי הכוח המקומיים, שהם לא נגועים בטרור, ויש מספר אנשים כאלה שפחות מעורבים בטרור, לא רוצה להגיד לא מעורבים בכלל, יצטרכו להרגיש מספיק בטוחים ולא מאוימים על ידי החמאס, כדי לקחת את המקל האזרחי לפחות מצה"ל, אבל כדי להגיע למציאות הזאת, צה"ל יצטרך לייצר שליטה אזרחית ברצועה, בדברים מסוימים פחות, להמשיך את הפעולות הצבאיות, לנקות את החמאס ואת ההשפעות, גם של החמאס, אגב, גם של אונר"א, למרות שזה ארגון, כביכול ארגון בינלאומי, ארגון שאמור לשקם את אותם פליטים, הוא היום הארגון אולי העיקרי, ששימר את המסכנות ברצועת עזה, שימר את מעמד הפליטים, תוך אינטרס לשמר אותו, ואנחנו חייבים לדאוג, הרי יש פה מאמץ אזרחי, והמאמץ האזרחי הוא גם לדעת לנקות את כל אלה שמפריעים לשיקום הרצועה, ומפריעים לכך שלא תהיה יותר השפעה שלילית, גם חינוכית, על אותם אזרחים, ואונר"א הוא אחד מהם. אני אומר לך, אני קורא ערבי, אני נכנסתי לרצועת עזה, גם באזור בית חנון, גם באזור חיר בית חזיה, הייתי נכנס לתוך הבתים, אחד הדברים הראשונים, הייתי הולך להסתכל בחוברות ילדים, לראות מה הם לומדים, והחוברות של אונר"א, גם בחוברות, אני זוכר חוברת בכיתה ד', תיאורים שאמורים להיות פשוטים, הם תמיד, יש בהם איזה תיאור של מצב של מסכנות, שהוא מתאר את הילד והילדה שעומדים זמן רב במחסום, ומכאן עכשיו תגזור איזה פעולה מתמטית, או וכן הלאה. זה לא בכדי, זה לא סתם, זה לנסות ולייצר, לשמר פה איזשהו אירוע, שגם הוא יהיה פלטפורמה לטרור. אני חייב רק לשתף אותך בדברים שאתה מן הסתם מכיר אולי יותר טוב ממני, את הנושא של העבודה עם חמולות שליטה מקומיות, שדוקטור מוטי קידר מדבר על זה הרבה, כשאתה מדבר על אלטרנטיבה, הוא אומר בעצם הרצועה מחולקת ל5 מחוזות, ואם אתה נותן את השליטה בכל מחוז לחמולה ששולטת שם, ולא מחפש איזה ארגון גג שינסה לשלוט על כולם, יכול להיות ששם נמצא הפתרון. האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית, מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן, קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטורם, עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטבק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן.